איפה היית? אני מחפשת אותך מהבוקר. למה את לא זמינה? יופי, אני לא מבינה למה יש לך פלאפונים, אף פעם אי אפשר להשיג אותך. איפה היית? נו, מה קרה? מה הלחץ? מה הלחץ? לאימייל שצפה בדירה, בכל היום אני צריכה לטפל בזה לבד. לרוץ אחרי אינסטלטורים, ועוד חצי שעה אני צריכה לצאת להרצאה בבאר שבע. זה הלחץ. איפה היית? אני לא צריכה לתת לך דין בחשבון. אבל באמת, את יודעת שיש לי תקופה קצת לחוצה עכשיו, אז אני צריכה קצת עזרה, קצת התחשבות עם כל התיקים שיש לי על הראש. גם את, גם אימא, גם אוניברסיטה, גם מחסומים, ועוד רוצים עכשיו שאני אדאג לתורמים מחול. די, דור, מה את רוצה ממני? מי ביקש ממך לדאוג לכל העולם? אף אחד לא ביקש ממך לנגב את התחת לכל ילד פלסטיני. כל כך אופיינית לך הגישה הזאת. טוב, לא באתי הנה כדי שתרדי עליי. רציתי לספר לך משהו, אבל אי אפשר לדבר איתך. אני מצטערת. פשוט היה לי יום מטורף, ואני מסיימת להתארגן ואני כבר איתך. ויש לזניה במקרר. את הכנת? כן. יש. למה את ככה כמו חורנית בלי צלחת? סליחה. על מה רצית לדבר? מה? בחורים? אני מכירה את החיוך הזה. בחורים. נראה לי שאני מאוהבת. נו, במי הפעם? את לא תאמיני. מה, מישהו שאני מכירה? כן. יואב. מה יואב? איזה יואב? יואב, נו, כמה יואבים את מכירה? יואב שלי, זאת אומרת יואב של נורית? כן. מה זאת אומרת? אני לא מבינה. הוא מדהים. ברור שהוא מדהים, אבל... איך אתה לא היה לך איתה שום דבר? אלונה! הוא נשוי לנורית? נשוי לנורית? הוא נשק אותי. הוא מה? נורית צעירה אותי ויצאה לרגע. אז ישבנו, דיברנו, אישנו. ואז הוא נשק אותי. את פשוט לא נורמלית. פשוט לא נורמלית. מה את רוצה ממני? אני מסבירה לך שהוא נשק אותי. אני לא עשיתי כלום. נראה שהעניינים של מינורית הם לא כאלה מושלמים כמו שהם נראים. אני אומרת לך, היה לנו חיבור מיידי מדהים. בחיים שלי לא היה לי דבר כזה. מהרגע שהוא נכנס לחדר עד עכשיו הלב שלי דופק כמו משוגע. תרגישי. אני אומרת לך, קרה שם משהו חזק בינינו, משהו אמיתי. מה כבר יכול לקרות ביניכם? איזה משהו אמיתי? מה יש לו לעשות עם אחת כמוך? אחת כמוני? מה זאת אומרת אחת כמוני? טיפשה ומטומטמת, לזה התכוונת? את יודעת שלא לזה התכוונת. לזה בדיוק התכוונת. את בדיוק פה אימא, אין ביניכם שום הבדל. הייתה עוד מזיינת לי את השכל על הפוטנציאל המבוזבז שלי. ובעצם את חושבת בדיוק כמוה, שאני פרחה מטומטמת שלא יצא ממנה כלום. תראי, זה לא מה שאמרתי. אני פשוט לא מבינה מה עבר על יואב כשהוא עשה את זה, והוא ראה אותך, ואת יפה וצעירה וכל זה, אבל את מדברת איתי על אהבה, ואני לא רוצה שתיפגעי, רק בגלל שלאהב משהו... את לא מאמינה שמישהו יכול להתאהב בי. זה העניין. מה פתאום? כן, הרי אתה לא עולה כולם רק מזיינים. אי אפשר שמישהו יראה במשהו יותר מזה, כי אין לו כלום. אלונה, הוא נשוי לנורית. נורית חברה שלי, נורית שעוזרת לך עם התיק עבודות לבצלאל. זאת הבעיה שלהם, לא שלי. בדיוק. כל כך אופייני, ילדה קטנה ומפונקת שלא רואה שום דבר חוץ מעצמה. אני בגילך כבר התחלתי תואר שני, טיפלתי באמא וגידלתי אותך. מה אני אשמה שלך? אין חיים. סליחה? מה ששמעת, מתעלקת על כל העולם במקום לטפל בעצמך. לכי, תמצאי לך כבר איזה גבר שיסכים לקחת אותך. תעשי ילד שיהיה לך במה להתעסק ותרדי כבר מכולנו. אלוהים ישמור, בטח גם הפלסטינאים כבר לא יכולים לראות את הפרצוף שלך יותר. צא מפה. אבל פה זה חדרים להשכיר, לא? היה כתוב בחוץ. כתוב.